כל הפוגם בברית קודש רחמנא ליצלן, גורם שברית העליון ישתעבד לסתרה אחרה, וגרמו דברית דה דהשתעבד בסתר מסערה, שגורם זה הרשך רחמנא ליצלן להשתעבד ברית העליון, אשר כל העולמות קיימים עליו, עליה, על אותו ברית קודש, על מידת יסוד צדיק, דעריק השפע לכל העולמות, שהוא מוציא את השפע לכל העולמות, וצדיק יסוד עלמה, וצדיק יסוד העולם, עלמה אלאה, העולם העליון והעולם התחתון, וזה הרשע גורם שזה הברית עליון חס וחלילה השתעבד לצד האחר, לסיטרה אחרה, ועל ידי זה גורם שאל תמה בקודש העליון והשתעבד לסיטרה אחרה, ואוי מה נעשה על ידי זה חס וחלילה, וכמה גורם בושה לשכינה, וכל הנשמות העליונות וכל המלאכים רוצים לקוראו כדג, זה הרשע חס וחלילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.